טוב, התחלנו. הנחות יסוד לכוח ההשפעה מלמטה, השפעה על מקבלי ההחלטות, על ידי זה שאנחנו הפכנו להיות תומך החלטה מיטיב. יש פה הנחות יסוד בכלל לגבי החלטות, שחשוב שנבין אותם. אתם צריכים להבין, משפיענות היא באמת שפה, וצריך באמת להתחבר לדברים האלה ברמה העמוקה. אז נתחיל. לא משנה באיזה סיטואציה אנחנו נמצאים, לא משנה, ולא משנה מה צומת ההחלטה שהמנהל צריך לקבל, בסדר? בכל סיטואציה שהיא, אין דבר כזה שיש רק אלטרנטיבה אחת לפעולה, שיש רק דרך פעולה אחת. אין דבר כזה במציאות שיש דפה אחת, כן? דרך פעולה אפשרית. אין דבר כזה. תמיד יש מספר אלטרנטיבות. תמיד חלק אנחנו רואים במיידי, דרכי פעולה שישר קופצות לנו, אלטרנטיבות לפעולה שישר קופצות לנו, וחלק שעוד לא ראינו. אנחנו צריכים רגע להקדיש מחשבה וחקירה כדי לראות עוד דרכי פעולה אפשריות. אבל אין דבר כזה שיש תמיד רק אפשרות אחת. אין, גם אם זה מרגיש לנו שיש דרך אחת שהיא. לא, יש תמיד הרבה אלטרנטיבות. עכשיו, לכל דרך פעולה כזאת, בסדר, שנבחר בו, שבסופו של דבר נחליט לגביה, יש משמעויות. מהן המשמעויות? יתרונות אל מול חסרונות, סיכוי אל מול סיכון, וכמובן תועלות אל מול מחירים. כל דרך פעולה שהיא טומנת בחובה משמעויות, ואין טוב או רע. בסדר? יש חיסרון, יתרון בהיבט אחד חיסרון, בהיבט אחד יתרון, בהיבט אחד סיכון, בהיבט אחר סיכוי משמעותי לתועלות, ויש גם מחירים. אין דבר כזה שאין טרייד אוף. שיש החלטות שהן נקיות, שאין להן שום טרייד אוף. לכל החלטה ולכל דרך פעולה יש טרייד אופים. בסדר? אלו הן המשמעויות. אוקיי? אז זה בעצם אומר שבעולם קבלת ההחלטות אין דבר כזה החלטה הכי טובה. אין דבר כזה אלטרנטיבה הכי טובה. יש בחירה של קלה עם המשמעויות שלה. כל החלטה היא קלה שבה אנחנו בוחרים לטוב ולרע. אז מה זה בעצם החלטה טובה? זה לא באמת ההחלטה שבחרה את האלטרנטיבה הטובה ביותר, כי אין דבר כזה אלטרנטיבה הטובה ביותר. יש אלטרנטיבה שהתממשו בה כאלה סיכונים וכאלה תועלות. בסדר? אין באמת הכי טוב. זה לא אבסולוטי טוב או לא טוב. אז מה זה בעצם החלטה שהיא החלטה טובה? החלטה טובה היא החלטה שהתקבלה ממקום של מודעות מלאה בקרב מקבל ההחלטה. זאת אומרת שהמנהל, הבכיר או הביניים שקיבל את ההחלטה, עשה את זה מראייה כוללת, הבנת כל האפשרויות עד כמה שיותר רחב שעמדו לפניו, ושהוא גם באמת הבין לעומק את המשמעויות היותר טובות והפחות טובות, אוקיי? של כל אחת ואחת מהאלטרנטיבות, שכל אחת ואחת מדרכי הפעולה, ובהתאם לזה הוא בחר באחת האלטרנטיבות, כשהוא מבין לחלוטין את המשמעות של הבחירה שלו, והוא בחר, גם אם יש סיכונים וגם אם יש מחירים, הוא בחר בסיכונים. לצורך העניין שהתקבלה כאן בקורונה החלטה על סגרים, אני כאזרח הייתי רוצה לדעת שבנימין נתניהו שקיבל את ההחלטה הזאת, האנשים, משרד הבריאות, ששימשו עבורו גורם תומך החלטה, הם ידעו לשקף לו את 360 המעלות של המשמעויות של הבחירה להכניס את כולנו לסגר לזמן ממושך. זאת אומרת, משמעות אחת של בלימת המחלה, אבל גם את כל יתר המשמעויות הנפשיות, הבריאותיות והאלימות במשפחה וכו' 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 של לסגור אותנו. וכשהוא קיבל את ההחלטה על סגר, אני כאזרחית הייתי רוצה לדעת שגורמי תומך ההחלטה שלו נתנו לו 360 על הבחירה, ושהבחירה התקבלה אצלו ממקום של מודעות מלאה למחירים של הסגר. אז החלטה טובה, החלטה ממקום של מודעות של מקבל ההחלטה. עכשיו עוד משהו. תראו, בסופו של דבר, ה-accountability והאחריות על ההחלטה היא לא שלנו.
אנחנו דרג תומך החלטה, יש לנו כאן איזושהי פריבילגיה. כל כובד המשקל של המחירים או הסיכונים שטמונים בהחלטה, אין דבר כזה החלטה שאין בסיכון. אין דבר כזה. ואם אנחנו מרגישים שזאת החלטה שאין בסיכון, זו ההחלטה הכי מסוכנת, כי כנראה יש סיכונים שאנחנו לא יודעים שאנחנו לא יודעים. בסדר, עדיף תמיד שהסיכונים יהיו מוצפים לנו, בסדר? וכבר נגיע לזה, כי זה בדיוק התפקיד של התומך החלטה בסיפור הזה. אז ה-accountability והאחריות בסופו של דבר היא לא שלנו, ולכן זה אומר שאחת הנחות היסוד באומנות הזו של המשפיענות מלמטה, מהמקום של תומך החלטה, זה לא לשפוט את מקבל ההחלטה. זה לא התפקיד שלנו. יש פה חלוקת תפקידים מאוד מאוד ברורה. אנחנו צריכים לתת לו את כל מה שצריך כדי שהוא יוכל בסופו של דבר באמצעות אומץ ניהולי וחוסן ניהולי לבחור מבין החלטות שאף אחת היא לא יותר טובה מהאחרת, ולכל אחד יש את הטרייד אופים שלה. כי אין דבר כזה שיש החלטה בלי שאין לה טרייד אוף. אין דבר כזה. הוא יצטרך לבחור מבין כל האלטרנטיבות שנציג לו, עם מה הוא מוכן לחיות. ולכן זה לא המקום שלנו לשפוט אותו, וזה לא המקום שלנו לזלזל. בסדר? זה לא. אנחנו לא במקום הזה של קבלת ההחלטה. ולכן אין לנו מושג כמה אומץ ניהולי צריך בשביל, וצריך אומץ ניהולי גם בשביל דברים שנראים לכם טריוויאליים. ואם זה נראה לכם טריוויאליים, כנראה שלא עשיתם מספיק עבודה כדי להבין את כל מכלול הסיכונים. כי אין דבר כזה שאין סיכונים, ויש הרבה. אוקיי? אז מה בעצם התפקיד שלנו? התפקיד שלנו הוא לא להמליץ, אנחנו לא כאן כדי להמליץ על ההחלטה הכי טובה, כי אין ההחלטה הכי טובה. אנחנו לא כאן כדי להביא את האני מאמין המקצועי שלנו. לא. איך אנחנו מביאים לידי ביטוי את המקצועיות שלנו? בזה קודם כל אנחנו מביאים כמה שיותר אלטרנטיבות לשולחן ההחלטה. גם אלה שלא טריוויאליות, אלה שלא טבעיות, אלה שלא חשבנו עליהם מהרגע הראשון. וגם שאנחנו יודעים לשקף בצורה הכי מדויקת את מכלול המשמעויות של התועלות, של המחירים, של הסיכונים, של הסיכויים. בכל הפרמטרים נלמד איך עושים את זה. זאת אומנות. אבל זה מה שיעזור למקבל ההחלטה בצורה מיטיבה, אם הוא באמת יבין הכי נכון את כל המשמעויות לטוב ולרע. אז בעצם השליחות שלנו, ההשפעה שלנו המיטיבה תבוא לידי ביטוי בזה שיצרנו, עזרנו לייצר דרג מקבל החלטה, וגם מבלי שהוא צריך לשלוח אותנו, תביאו לי את הנתון הזה, תביאו לי את הנתון הזה. מראש ידענו לבוא עם כמה שיותר אלטרנטיבות. לא הרשנו לעצמנו להתאהב באף אחת מהאלטרנטיבות, כי אנחנו לא בתוך קונספציה, ואנחנו מבינים שלהיות בתוך קונספציה זה הכי גרוע שיכול להיות. אנחנו שמים כמה אלטרנטיבות, משקפים בצורה הכי טובה שאפשר את המשמעויות של כל אלטרנטיבה, ומאפשרים למקבל ההחלטה לקבל את ההחלטה מבלי לשפוט אותו, בהבנה ברורה שהכל עליו, לטוב ולרע זה יהיה עליו. ואנחנו לא יודעים מה זה להיות במצב כזה. שוב, יכול להיות שבתפקידים שאנחנו עושים אנחנו גם דרג מקבל החלטה, אז אנחנו מבינים חלקית, אבל ברמות הגבוהות מי שלא היה שם לא מבין את נטל ההחלטה, וזה נראה נורא קל מהמקום של על הלמטה לשפוט החלטות של למעלה. לא, אז אנחנו מוציאים את עצמנו מהשיפוטיות הזאת. בסדר? עוד משהו. אנחנו גם צריכים לזכור שאם נגיד אני אני נגיד בתחום הטכנולוגי, ואני מביאה אלטרנטיבות ופתרונות בתחום הטכנולוגי. יש משהו שאני צריכה לזכור, ואני אסביר. מקבל ההחלטה הוא בעצם שוקל אלטרנטיבות מאוד עולמות תוכן, לא רק מעולם התוכן שלנו. כלומר, דרך הפעולה שלנו, או דרכי הפעולה שאנחנו מציגים, שאלו דרכי פעולה נגיד טכנולוגיות, כי אני מגיעה מהתחום הטכנולוגי, ואז אני מציעה לרכוש מערכת מסוימת, להחליף מערכת מסוימת, אוקיי? בפני מקבל ההחלטה עומדות עוד אלטרנטיבות מתחומים אחרים לחלוטין. לצורך העניין, הוא יכול להחליט שלא צריך מערכת, אלא שהוא מוסיף כוח אדם. מי אמר שהפתרון הוא רק טכנולוגי? אולי בכלל את מה שהטכנולוגיה עושה אפשר לעשות בתשומות אחרות שהן כוח אדם, מותר לו להחליט את זה. אולי יכול המנהל להחליט שהוא בכלל לא רוצה להתעסק לא עם זה ולא עם זה, והוא בכלל מוציא את זה לאוטסורס, את כל הדבר הזה.
כלומר, בפני מקבל ההחלטה, יש עוד המון עולמות של אלטרנטיבות. אנחנו רואים רק את העולם הצר שלנו כתומכי החלטה בתחום הטכנולוגי. אבל מי אמר? מי אמר שאלו האלטרנטיבות היחידות? אנחנו צריכים לזכור שמקבל ההחלטה מלמעלה מסתכל על עוד המון אלטרנטיבות מתחומים שונים, והוא מצפה שתומכי ההחלטה שלו יבואו עם דרכי פעולה שהוא בכלל לא חשב עליהם מאוד עולמות. ואז הוא באמת ישקול את התועלות ומחירים מכל תחום. זאת אומרת, אנחנו לא רק מתחרים באלטרנטיבות שאנחנו מציגים לו האחת מול השנייה, אלא גם בעוד אלטרנטיבות מעולמות אחרים. ולכן אנחנו רחוקים מלהיות בעמדה של לשפוט אותו או אותה. והדבר הכי גרוע שלנו לעשות זה להתאהב בפתרונות הטכנולוגיים שאנחנו מציעים. סתם נטפלתי לטכנולוגיה, בסדר, כל אחד והעולמות תוכן שלו. של להתאהב באלטרנטיבות ששמנו על השולחן ולצפות שרק משם תיבחר ההחלטה. לא. בפניו עומדות או בפניה עוד הרבה מאוד דרכי פעולה מעולמות אחרים. אז לא להתאהב בהחלטה, לא לפעול ממקום של קונספציה, לשים כמה שיותר אלטרנטיבות על השולחן, והמשפיענות והמקצועיות שלנו תבוא לידי ביטוי באופן שאנחנו יודעים לשקף בצורה את מכלול המשמעויות, ולא רק כביטויים כאלה כלליים שאין למקבל החלטה מה לעשות איתם. למשל, נגיד לו, כן, אם נחליט ככה באלטרנטיבה הזאת, זה יגרום לנטישה המונית של עובדים, לשחיקה עצומה של העובדים, זה יגרום לנטישת לקוחות. מה מקבל ההחלטה אמור לעשות עם המשפטים האלה? אין לו מה לעשות איתם. הוא צריך מידע, תומך החלטה שהוא הרבה יותר קונקרטי. ולכן, משפיענות אמיתית היא כזו שבאמת נותנת את התשתית המיטיבה למקבל ההחלטה, שהוא נשאר ואין לו אפילו שאלה אחת לשאול, כי נתנו לו את כל חומר הגלם, ועכשיו הוא יכול ללכת להתכנס במשרד שלו בשקט, ולחשוב עם אילו מחירים הוא מוכן לחיות, ולמה הוא מוכן להיות accountable, ועל מה הוא מוכן להיות אחראי ולשים את השם שלו, או שלה. זהו, זה התפקיד שלו. זה התפקיד שלנו, סליחה. אז לסיכום. אין דרך פעולה אחת אף פעם. ולכן זה אומר שאין בעצם דבר כזה שנקרא החלטה טובה, זה תמיד לבחור ממשמעויות של דרכי פעולה כאלה ואחרות. זה לא שלנו, זה של דרג מקבל ההחלטה, זה של בעל תפקיד ההחלטה באותו הרגע. זה לא שלנו. ולכן אנחנו לא שיפוטיים. התפקיד שלנו זה להביא אותו למודעות מקסימלית לגבי ההחלטה שהוא הולך לקבל. שהוא מבין עד הסוף את המשמעויות והוא עדיין בוחר בהם. אבל כשאנחנו יודעים שיש לנו מנהיג, מוביל, מנהל, שבחר בהחלטה, אבל הוא באמת מבין עד הסוף במה הוא בחר. זאת הובלה, אנחנו יכולים להיות רגועים. אבל אם דרג תומך ההחלטה לא צייד אותו מספיק בכל המשמעויות, דרך אגב, עכשיו מלחמה, בנימין נתניהו לא יכול להרשות לעצמו לקבל רק החלטות צבאיות. לכל החלטה יש מיליון ואחד שיקולים אחרים, של כלכלה, של חברה, בסדר? אז זה שהצבא רוצה דברים מסוימים זה נכון, אבל זה לא הדרך פעולה היחידה שרואה מקבל ההחלטה במקרה הזה בנימין נתניהו. הוא צריך לראות עוד המון דברים. ואנחנו מצפים כאזרחים שהצבא ייתן את כל האלטרנטיבות, ששר האוצר יביא את כל האלטרנטיבות, שמשרד העבודה יביא את כל האלטרנטיבות, שגם משרד הבריאות יביאו, כי מלחמה זה דבר קשה שאנשים מתמודדים איתו. שכולם יביאו את כל האלטרנטיבות, ועל בסיס זה תתקבלנה החלטות. ופה יושב כוח עצום של תומך החלטה, ובואו נלמד איך עושים את זה.